שלום לכולם, ברשות ראש הכולל, ברשות כל החברים. כמעט כל יישוב שאתה מגיע אליו, אתה מגיע למרכז היישוב, דבר ראשון מה אתה רואה? שלוש בתי כנסת. אחד תימני, ספרדי, אשכנזי. מנגד, אנחנו רואים תופעה שהרבה פעמים ביישובים צעירים ו... הרבה פעמים קהילות צעירות שמגמה של בתי כנסת ישראלי. ישראלי. החזן שעולה זה החזן, זה כאילו עובדי הנוסח. בדרך כלל זה יהיה אשכנזי סתם כי הרוב אשכנזים, אבל הרוב למדו בבתי מדרש אשכנזים. אבל המסר ברור, זאת אומרת, גם האשכנזים, זאת אומרת, זה לא בגלל שזה חשוב להיות, לשמוע את הנוסח האשכנזי, זה פשוט כי זה מה שמכירים. אבל המסר ברור, זה לא חשוב. זאת אומרת, האמירה, המנהגים, הם לא כל כך חשובים. זהו, אחי, הגענו לארץ ישראל, זהו, אנחנו מתאחדים, אחרי 2,000 שנות גלות. האחיזה במנהגי אבות, הרבה פעמים במקומות כאלה עלולה לראות קצת קטנונית אפילו. והשאלה למה לא? לכאורה הם צודקים, זה באמת, באמת נכון. חזרנו אחרי 2,000 שנות גלות, כל האמירה אשכנזי, ספרדי, מרוקאי, טוניסאי, זה בכלל מדבר על העבר הגלותי שלנו, למה להחזיק בזה? אנחנו חוזרים לארץ ישראל, צריך לבנות את המנהלים מאוחדים, באמת. אנחנו רואים שאפילו בציבור המכונה חילוני, הביטויים ספרדי-אשכנזי נמחקו מהלקסיקון. זאת אומרת, באמת באמת, או שזה במגמה לקראת הסוף, אבל מה, אנחנו נשארנו מאחורה? אם את החילונים, המושגים האלה נמחקו, איפה אנחנו? אולי באמת אנחנו ככה צעד אחד מאחורה. מה זה? מבחינת מה אני רוצה פרוצה חילונית? אין, מה? מי מדבר ספרדי אשכנזי? מי? כמו שאתה הולך לכיוון יותר דתי, זה יותר בולט. אם אתה חרדי, אז בכלל ספרדי אשכנזי זה משהו משמעותי. דתי לאומי כבר זה כבר הרבה פחות, ואצל החילונים. אין שאלה כזאת כבר, ספרדי אשכנזי. ובאמת, כמה הבדלים כל כך גדולים שצריך לבנות שלוש בתי כנסת עם קיר משותף? כמה הבדלים כל כך גדולים? למה לא באמת לאחד את ה... כמה זה חשוב? אני זוכר בתור ילד שגדל בבני עקיבא, זה דבר שקצת הפריע לי, ולמה לשמור את המנהגים? ואני זוכר איזה מין חזון כזה שהיה לי, תמונה כזאת, ש... הרב אליהו, מרדכי אליהו, ראשון לציון של אותו זמן, עולה על הבמה, דופק, מראה לכולם את הסידור הישראלי, זהו, אכלנו את כל המחלוקות, זהו, נגמר, זהו, מאחורינו. אז באמת, מתוכי עלה איזו התעוררות מסוימת לנקודה הזאת של החשיבות שמירת מנהגי אבות, והחלטתי לבדוק את זה, כי זה באמת עומד לכאורה מול האחדות הישראלית, שבאמת... זה נשמע נכון לכאורה, העניין של המנהלים מאוחדים ועוד לא להיכנס יותר מדי למנהגי אבות שרומז הגלות שלנו. טוב, אני רוצה לשתף אתכם בשלוש תשובות שככה עלו לי מתוך העיון שלי. נתחיל בתשובה הראשונה. כל אחת מהן עומדת בפני עצמה. כן, נתחיל מהתשובה הראשונה, מקור מספר 1. מסכת כתובות, ס"ב. רבי חמא בר ביסא, אזיק יתיב דרסה רשנה בבית מדרשה. כן, בתקופתם, הרבה אמוראים וגם תנאים, זה לא רק רבי עקיבא שהלך ללמוד 12 שנים בבית מדרש, ועזב את הבית של 12 שנים, זה היה דבר מקובל, שאדם הולך ל-12 שנה ללמוד בבית מדרש. כי האדם, אחרי שהוא 12 שנה שהוא חזר לעיר שלו, אמר לא אביד כדאביד בן חכניים.
מי זה בן חכינאי? בן חכינאי הלך ל-12 שנים ללמוד בישיבה, חזר וכולו מתרגש, סוף סוף הוא הולך לראות את הילדים שלו, את אשתו, פותח את הדלת, אשתו חוטפת כנראה איזה התקף לב ומתה מזה. אומר, אני לא אעשה כמו שעשה בן חכינאי. היה לי עתיד במדרשה, הגיע לעיר שלו, ישב בבית מדרש, שלח לביתי, שלח שליח לבית שלו, להגיד, אשתי, אני תכף מגיע. עתה רבי הושעיה ברי, יתיב קמא. רבי הושעיה, הבן שלו, הוא לא ידע, הוא בא ברש"י שהוא לא היה אב מכירו. הבן שלו נכנס, כבר נער, הוא לא ראה אותו 12 שנה. נכנס לבית מדרש. מה אתה עושה כשאתה רואה נער בבית מדרש? אתה מתחיל לשאול אותו שאלות, כמובן. אבי כמשי לשמעת. היה מתחיל לשאול אותו, רבי חמא שאל את רבי הושעיה שאלות. חזה דגם התחלת לשמעתה. אש רבי הושעיה הוא חריף, הוא משהו תלמיד חכם. חלש דעתה. אמר, אי אבה יחה, אבל זה רק יין. אילו הייתי כאן, כשהנחתי את בני הקטן, והלכתי, הייתי מלמדות תורה, והיה חכם כזה. אמרתי, אם הייתי נשאר פה, היה כאן כזה תלמיד חכם. טוב, הגיע השליח, אמר לו, אמרתי לאשתך, אלה ביתה. נכנס לבית, התיישב, פתאום נכנס הבן שלו, ברי. קם קמה. רבי חמא ראה אותו נכנס, הוא חשב שהוא בא לשאול אותו שאלה, גם הוא קם, אומרת לו אשתו, אמרה לדביתהו, מי יקרא בה דקאים יקמא ברא? מה זה, אבא קם לפני הבן שלו? כן, הוא עכשיו רק הבין שזה הבן שלו, קרי עלי רמי בר חמא, החוט המשולש לו במראי נתה, זה רבי הושעיה בנו של רבי חמא בר ביזה. ובמפרשים, דנים בנקודה הזאת, רבי חמא חלש דעתי, חלש דעתי שאם הוא היה נשאר פה, היה לו בן כזה, אבל הוא לא נשאר פה ויש לו בן כזה, איך זה יכול להיות? איך הוא נהיה תלמיד חכם כזה גדול? אז במקור 2 יש את המרש"א, המרש"א אומר, בחר דריה. יש לפרש, אחא מאי דאבי מחדד נשמדתא דרבי הושעיה? אף על גב דלא היה אביו מלמדו כל אותן י"ב שנים, היה אבי אביו רבי ביסא מלמדו, כדאמרינן בעלמא כל המלמד את בן בנו תורה, כאילו קיבלה מהר סיני. כן, במסכת ברכות כתוב, כל המלמד את בן בנו תורה, כאילו קיבלה מהר סיני, ורבי הושעיה למד כל 12 שנים אצל רבי ביסא. עכשיו, המרש"א בעצם אומר לנו, למה רבי הושעיה היה נהיה כזה תמיד חכם גדול? למה? כי אבא שלו לא היה פה. זו הסיבה שרבי הושעיה נהיה תמיד חכם כזה גדול. דווקא כי אבא שלו לא היה פה, אז הוא למד מסבא שלו. לא נאמר כולם מלמד את בנו תורה כאילו קיבלה מהר סיני. נאמר כולם מלמד את בן בנו תורה כאילו קיבלה מהר סיני. דווקא הלימוד מהסבא יש לו משמעות מיוחדת. הלימוד מהסבא הוא בעצם מכניס אותנו לתפיסה הרב דורית ואומר, טוב, זה לא אבא שלי, התורה לא מתחילה מאבא שלי, התורה כנראה גם לא מתחילה מסבא שלי, ופה הוא מתחיל הסרט שאדם חותר אחרי ההתחלה עד שהוא מגיע להר סיני, ובאמת הוא נהיה לו קשר, כאילו הוא חיבר את השקע להר סיני, החשמל של הר סיני זורם בו והברקים והרמים של הסיני זורמים בו. אני אגיד משהו בהקשר הזה ששמעתי מהרב דוד אביחי, ראש ישיבת רמות. הרב אביחי דן באחד השיעורים בעניין של תופעת בני הרבנים. תופעת בני הרבנים, מי שלא יודע, זה בעצם תופעה שרואים הרבה פעמים שדווקא אצל רבנים הרבה פעמים הבנים יורידו את הכיפה וכן הלאה. ובאחת המסקנות שהוא מגיע הרב אביחי זה שדווקא אצל בבתים של הרבנים נהיה בעזרת השם רבני קהילות, הוא רואה את אבא שלו, הוא רואה את אבא שלו מעביר את השיעורים לקהילה, הוא מלמד את הקהילה תורה. ויש איזו תחושה שיכולה להיות הרבה פעמים שהתורה מתחילה מאבא שלו. ובכל זאת הוא רואה את אבא שלו, אולי קצת כועס בו ושם,
אוכל לפעמים לא בדרך אחרת, אז הוא אומר, זה התורה, זה המגוש התורה, אני לא רוצה, יש לי תורה יותר מעניין, יש לי תורה של עצמי יותר טובה. אבל כשאנחנו מקבלים את התורה מהסבא, וכן, במנהגי אבות, שאני בא ואומר לילד שלי, ככה סבא שלנו עשה, זה מחבר אותנו להר סיני, ויוצר לעצמנו את התפיסה שהתורה היא אלוהית ולא לא אנושית, לא, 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 לא מתחילה מהאדם. זה התשובה הראשונה. לגבי התשובה, כן. לגבי התשובה השנייה, נקדים את זה שהארי אומר שאחד העקרונות הכי חשובים בעבודת השם זה שנעשה את הדברים בשמחה ובטוב לבב. את התפילות שלנו, את כל העבודה בשמחה ובטוב לבב. ומסביר הרב קוק במוסר אביך, שמחה וטוב לבב זה שתי מושגים שונים. השמחה היא תוצאה של עשיית דבר מתוך הבנת הערך הגדול שלו. אם אני עושה חסד שאני מבין כמה הוא גדול, אני שמח. אבל יכול להיות מישהו שהוא שמח, אבל הוא לא בטוב לבב. הטוב לבב נובע מהשייכות של האדם אל הדבר. כשאדם יש לו שייכות, אז נוצר הטוב לבב. הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות, אנחנו מלמדים, מלמדים תורה ציבור מכונה חילוני, מסורתי או גם דתי, הרבה פעמים אתה מלמד איזה משהו, זה יכול, אתה יכול לראות בפרצוף שלו, שאומר לך, תגיד אחי, מאיפה המצאת את זה? כאילו, מאיפה נפלת עליי? וכשאתה בא לבן אדם, לעומת זה, אתה אומר לו, תשמע, אחי, אני לא יודע, זה מה שעשו עבודיך. אתה בא אליו מתוכו, אתה בא אליו מהשורשים שלו, והדברים מתקבלים הרבה יותר. סתם, תמונה להמחשה, מתי את ההבדלים. יש כאן ענף וכאן ענף. הענף הזה יונק מהשורשים הטבעיים שלו, מה-DNA שלו, מהדם שלו. לעומת הענף הזה, זה הרכבה, בעצם חותכים פה את זה, ותוקפים ענף, ולאט לאט הוא בעצם מתחבר לשורשים הלא טבעיים שלו, זה גם קורה, זה גם יכול לקרות, אבל זה, מבחינת השייכות זה אחרת. אז התשובה השנייה שאמרנו, זה השייכות שגורמת, השייכות לתורה ומצוות, שגורמת לטוב לבב, שזה דבר חשוב מאוד כמו שאמר לנו הרי. טוב, עכשיו התשובה השלישית וה... רגע, רואי, יש לי שאלה? כן. תראה, זה הכל יפה מה שאתה אומר, אבל בפועל, מה אתה אומר לבן אדם שיותר, נגיד, נותן לך דוגמה? חב"ד יש להם, אתה יודע, הם עושים ברכת כהנים, רק בחוץ לארץ עושים אותה באיזה אירוע מיוחד וזה, יש להם ניגון מיוחד. בן אדם אוהב את הניגון הזה של חב"ד, והוא לא אוהב את הניגון המרוקאי, המקם אג'ם הזה, מפריע לו גם משהו. זה מה שאתה אומר, זה לא מקום מרוקאי. בסדר. זה לא העניין, העניין הוא, זה רק להגיד לך שבפועל, הניגון הנגיד האשכנזי הוא קוסם לו, הרי לא סתם, בדרך כלל התפילות ביישובים שהזכרת הן תפילות אשכנזיות, בדרך כלל אנשים ככה מרגישים שהם מתחברים ככה לעניין הזה, לתפילה יותר בלחץ, אנחנו כבר יודעים לקרוא, לא צריך חבן, אז השאלה, זה קורה, מה אתה עושה לבן אדם כזה, מה אתה מדבר איתו, איך אתה מדבר איתו? המטרה של השיעור הזה זה לתת כיוון לחשיבות של הדברים. כשאנחנו יורדים לפרטים, אז צריך הרבה פרופורציות. זה לא רק בעניין של ניגונים, לא ניגונים. יש גם, בכל הפסיקות הלכה גם צריך הרבה פרופורציה, לבחון כל דבר לעניינו. לצורך העניין, אם אתה רואה, אם הוא רואה שזה נותן לו יותר שייכות, הנקודה הזאת של הניגונים של חב"ד, אז הטעם הזה אולי פחות תקף, אבל אולי טעמים אחרים כן, אולי לא. זה לא נוגע במינת שלך, אם אתה עושה עכשיו ניגון אחר, זה לא, זה יש מצב סדר. אבל הוא מסביר פה משמעותי שלכאורה הבן אדם אמור בטבע שלו להתחבר יותר לאותה, ורואים בעיניים, בחוש. כמו שכלים רואים שהם לא בולים, אז רואים גם שהרבה לא מתחברים לניגונים. בסדר, יכול להיות שהניגון הוא לא מתחבר. אבל דווקא בעניין פסיקת הלכה הוא התחבר, כי הוא יבין שזה שלו. אז הניגון הוא התרגל למשהו. ניגון אין איזה בעיה, כשאנחנו מדברים על תחושת שייכות, זה מאוד סובייקטיבי, כל אחד צריך... זאת אומרת, אם זה הטעם, זה לא הטעם היחיד, אבל אם נגיד זה הטעם היחיד, אז כל אחד צריך להרגיש את איפה הוא מרגיש שייכות. אם הוא לא מרגיש שייכות, איך הניגונים? מישהו אמר לי, מהבקשת, דיברנו על זה,
הוא אמר, הוא לא יכול עם התפילה של העדה שלו, לא משנה איזה עדה, הוא לא יכול עם התפילה, כל המכה, הוא מתחיל להתפלל ישר כמו שבא כל מכה, הוא לא מצליח להתפלל, הוא אומר, בתפילה אשכנזית, הוא אומר, מדהים לי, אז הוא אולי לא צריך לקחת את הנקודה הזאת של המנהגים פה, אולי במקום אחר, שוב, זה מאוד סובייקטיבי בנקודה הזאת. רואה, אני חושב שבדרך כלל, בן אדם שנמצא, שהוא גדל במקום מסוים, אנחנו רואים איזה שכנאות למנגינות שלך. אנחנו רואים את זה כולם, כל אחד, בידה שלו שכנאות. בן אדם שגדל בשום מקום, או שהוא גדל בדיוק בבתי כנסת האלה, שהוא לא היה במנהג שלו, אז אחרי שהוא גדל אומר, לא באמת, מה אכפת לי ממה שהיו אבותיי? אני לא מתחבר לזה, אבל אני חושב שמי שגדל בבית כנסת, תגיד, הוא מרוקאי, והוא גדל בבית כנסת שכל הזמן מרוקאי שם, שהוא גדל, הוא שומע מנגינות אחרות, הוא לא יכול לשמוע אותן. זאת אומרת, זה... יכול להיות, אבל גם יש צד, אני רוצה להגיד, שיש צד שמישהו שלא לא, לא, לא גדל כל החיים שלו בכנסת מרוקאי לצורך העניין, אבל בגיל 20 הוא מגיע להבנה, הוא אומר, וואלה, זה המנגינה של סבא שלי? ככה הוא התפלל. יש בזה גם איזה צד של שייכות, זאת אומרת, זה לא דווקא אם הוא שמע את התפילה הזאת קודם. טוב, נעבור לתשובה השלישית, וככה יותר, שיותר נרחיב בה. בכבוד, דן. מקור שלוש, כן. מקור שלוש. בשורשי המנהגים שיש חילוקים בין אשכנזים ובין ספרדים, קטלונים ואיטלקים וכיוצא בהם, שיש בהם מנהגים קדמונים שלהם בסידורי התפילה, ולא במה שנוגע לפיוטים ופזמונים האחרונים, רק בשורשי התפילות כפי הדין. והיה אומר מורי, זיכרונו לברכה, שיש י"ב שערים ברקיעה נגד י"ב שבטים, וכל אחד עולה תפילתו דרך שער אחד, והם השערים הנזכרים בשילי ספר יחזקאל. ואמר שוודאי לא היו השערים ודרכי השערים שווים, וכל אחד משונה מחברו, לכן גם התפילות משונות, לכן כל אחד ואחד ראוי להחזיק כמנהג תפילתו. כי מי יודע אם הוא משבט ההוא, ואין תפילתו עולה, אלא על ידי שער ההוא. אך מה שהוא דינים מפורשים בתלמוד, זה שווה לכל השבטים. הרבי כאן הופך את כל הדיון. הוא בעצם אומר לנו, התפיסה הראשונית שלנו בכל העניין של המחלוקות, ספרדים, אשכנזים וכדומה, זה בעצם, יש כאן מחלוקת, הם גרו במקום גיאוגרפי כזה וכזה, וקיבלו השפעה מככה וככה, ואם הם היו יודעים, אז הם היו כל מיני דברים כאלה. אומר הרי, לא, הדיון הוא לגמרי אחר. זה לא נכון או לא נכון, אלא זה השור שלך, זה השור שלך. פה אנחנו מדברים ספציפית כרגע, הרי מדבר על עניין הנוסחאות של התפילות. אני רק מהיר בהקשר הזה, שכמו שכתוב למטה, תכלס אנחנו לא יודעים, איפה אומר את זה? וכל אחד משונה מחברו, לכן גם התפילות משונות. לכן כל אחד ואחד ראוי להחזיק כמנהג תפילתו, כי מי יודע אם הוא מאשר את ההוא ואין תפילתו עולה אלא על ידי שער ההוא. זאת אומרת שאנחנו מדברים על כאן על התשובה של הארי, אנחנו אומרים, הספרדיות לצורך העניין זה מין, יש כאן מהות שבטית, שורשית, ואצל האשכנזיות זה מהות שבטית, שורשית. ולאו דווקא שהאשכנזי הוא שייך לאותו אשכנזי שייך לאותו שורש, אלא יכול להיות שהוא בעצם ספרדי הוא רק ממליץ לך, הוא אומר לך, ראוי להחזיק עם יד תפילתו, כי מי יודע אם הוא מהשבט ההוא. רוב הסיכויים, כנראה שאתה מהשבט הזה, אז עדיף שתשמור על התפילות האלה. טוב, זה הארי. עכשיו, שתי התשובות הראשונות הן מאוד מאוד פשוטות. התשובה השלישית היא מאוד מיוחדת, אבל היא די מוכרת, העניין של הארי. אני רוצה להוסיף משהו שהוא היה חידוש גדול מאוד מאוד בשבילי, אני מאמין שיהיה גם בשבילכם, מהדברים של הרב קוק. על חסד אברהם אנחנו נדלג, אני רק אגיד שחסד אברהם פה אומר שלכל שבט יש את הנחלה שלו, שהיא נובעת,
שייך דווקא לשורש של אותו שבט, כל שבט עם הנחלה המיוחדת שלו. בכבוד, ברק, במקור חמש. כשם שתנאי הבריאות החומרית מחייבים את האיש ואת המין לקחת את המזון הראוי לו, לשאוף את האוויר הנאות לו, להמשכת חייו, ולברר את הטוב ואת היפה שבהם להתאמת מצב החיים, ולדקדק בניקיונם לפי המזג והתכונה המיוחדה שלו, כן הדבר נוהג במזונות המחיים את הנשמה, המעשים והציורים, המחשבות והרגשות. כל גורמי החיים הרוחניים הינם מוקצבים לאיש, לאיש איש, לאומו אומה, קיבוץ קיבוץ, על פי תכונתו. לפי ההתנתחות הפרטית של הקיבוצים, שהיא מהם שבטים ודגלים, יש תנאי מסורת, מנהגים ונוסחאות, סדרי חיים והשקפות עולם, השלטת השפעה של חכמים וסופרים מיוחדים, והכל עולה על פי הבירור היותר נאות לחיזוק הרוח הישראלי בפנים ובחוץ, עד איתו שתורת ידיך. בעצם הרב קוק לוקח את העיקרון שראינו אצל הארי ומרחיב אותו לכל הכיוונים. אנחנו כבר לא מדברים על... טוב, אני רק אקדים את ההקדמה שהוא כותב פה. כמו שיש מזון שמתאים לכל בעל חיים, יש את המזון שלו, אריה, בשר, פיל, המזון שמתאים לו, ככה לכל קיבוץ יש את המזון הרוחני שמתאים לו. והרב קוק אומר פה, לפי ההתנתחות הפרטית של הקיבוצים, גם ישראל יש לנו התנתחות, מה זה התנתחות? משום ניתוח לחלקים, כן? הפרטית של הקיבוצים, יש המון המון קיבוצים, זה כבר לא 12, כן? כבר לא מדברים על 12 שבטים, זה מוכב לאין סוף, אוקיי? הקיבוצים, זה יכול להיות יקים, תימנים, מרוקאים, טוניסאים, זה כבר ירדנו מהספרדים וקטלונים, כמו שאמרנו קודם. לפי ההתנתחות הפרטית של הקיבוצים, שאם אין שבטים ודגלים, זה מעין שבטים ודגלים, שלכל אחד יש את השורש שלו, פה הוא מתרחב באחולות הרבה הנוסחאות, הוא אומר, יש תנאי מסורת שמתאימים לתזונה הרוחנית של אותו קיבוץ. יש מנהגים שמתאימים לתזונה הרוחנית של אותו קיבוץ, ונוסחאות, וסדרי חיים, והשקפות עולם, השלטת השפעה של חכמים וסופרים מיוחדים, השקפות עולם שמתאימים לתזונה הרוחנית של אותו קיבוץ, והשפעה של חכמים וסופרים מיוחדים. בעיניי הוא רומז פה, לצורך העניין, מה שכתבתי כאן בהערה, שהספרדים משליטים השפעה של חכמים וסופרים מיוחדים כמו רבי יוסף קארו, לעומת האשכנזים שהשליטו את הרמה עליהם. אולי זה מין איזה קבלת נשיא, כמו שהיה ל-12 השבטים. כן? יש כאן התרחבות מאוד מאוד גדולה לכל התחומים. בעמוד הבא... זה היה הערה חשובה על הנתון של תורת אמך, כתבת שזה המילה גבוה. זאת אומרת, אם יש פה תנאי מסורת ונגיד כל אחד, מאיפה אני יודע מה המזון הרוחני שלי? משתם? אמרנו שכל אחד, כמו שיש לכל אחד אוכל מיוחד, פיזית גם לכל אחד יש מזון רוחני. מאיפה אני יודע מה המזון הרוחני שלי? אתה מדבר על הקיבוצים? איך הם יודעים? כן. אז זהו, אז באמת השכחתי להגיד את זה. הרב קוק בעצם אומר לנו שאם אנחנו ממשיכים את הקו הזה, איך המנהגים וכל שאר השקפות העולם נוצרות, תהליך היווצרות המנהגים היא בעצם קורית כך. כל קיבוץ עובר לידו, שומע, מקבל המון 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 מנהגים מהסביבה, המון המון, לצורך העניין, המרוקאים שמעו את המנהגים של הטוניסאים, והטוניסאים שמעו את המנהגים של המרוקאים, אבל כל אחד, בעצם בתהליך של ברירה טבעית, עיקל לתוכו את מה ששייך לשורש שלו, לעצמיות שלו, במשך הדורות, ומה שלא שייך לעצמיות שלו, לשורש שלו, הוא פלט החוצה. אוקיי, לצורך העניין, טוניסאים שרים לפני הקידוש, בר יוחאי, עם מורכן גם? כן, מה זה? חלק. למה?
זה הזמן הכי לחוץ בערך בשבת, הילדים תפסים עליך, ו... למה? אתם יודעים מה? בסדר, אין בעיה, אתם רוצים עוד שיר על הכיפה, אבל קחו שיר אחר. קחו על... למה לא כתבתם שיר על רבי יהודה הנשיא? מה? רבי יהודה הנשיא כתב את המשנה, את המשנה של כל תורת הנגלה. בחרתם דווקא את רבי שמעון בר יוחאי. למה? למה? זה... לצורך העניין, אולי יש גם שיר על רבי יהודה הנשיא שעבר לאדם, אבל הוא לא התעכל בתוכם. זה... בעצם צריך... וכן עם ה... למה המרוקאים מקשדים את הלולב ואומרת התוניסאים שמש לאדם שלא... וכן הלאה, זה מעניין, צריך לבחון את המנהגים לאור העיקרון הזה. זה בעצם, המנהגים נובעים מש... מתכונות נפש. מתכונות נפש, כן, שמתאימים לאותו מעין שרץ, כפי שאנחנו אמרנו פה. בסדר? מקור שש בעמוד הבא, תניין סיכה. שכחת השבטים ליחוסם היא הכנה לאחדות האומה. על ידי הזיכרון של חילוק השבטים הייתה הגלות גורמת, שכל שבט יחולק ויפרד לגמרי מכללות האומה. והרס למוחריות היה חודר בחלקים המיוחדים והבדודים. אני רגע תמציא את זה. בעצם יצאנו לגלות, אם היינו שרים 12 שבטים, היינו נעלמים. לכן, שכחת השבטים יחוסם, זה ששכחנו את השבטים שלנו, זה הדבר החשוב. ההתפלגות, זה ששכחנו את ההתפלגות, זה הדבר החשוב. אומנם... למה אין לי אלה? מה זה? אין את שירים לי אלה, לא היינו יכולים להתאחד. אתה לא יכול להתבוללות בגלות. כן, יכול להיות עלי אלה עצמו... אם אתה לא יותר בודד. כן. אז אתה בודד, אז כאילו... צריך גורם מאחד בינך לבין היהודים ממקום אחר כדי להחזיק מול הגוי. אומנם, על ידי השכחה הזאת של ההתפרטות מתחבא הבלבול והערעור. לא רק התפילות המיוחדות, ועוד לחושב את השם בפני עצמו ובכל העולם התבלבלו, כי עם כל ערכי החיים, הפנימיים והחיצוניים, כל צביוניהם של ההרגשות, הלימודים, המנהגים וההלכות, שכל אחד מהם במקומו מוסיף תיקון אור וחיים מתאים ממלך הנפש. השבטית ובונה את עולמו, ולפעמים מאחר וסותר בניין ויתו מלופף בסדרים שאינם מבינים. זה מתחיל. אני יכול לקרוא את הפסקאות האלה בערך 100 פעמים, ככה באמת טענו. הרב אומר לנו ככה, אומנם על ידי השכחה הזאת שהתפרטות נתרבה, בלבול והיבוא. לא רק התפילות המיוחדות, כמו שאמר לנו הארי, לא רק הצביעות המיוחדות ורואות את כל שבט ושבט לפני עצמו בתיקון העולם נבלבלו, כי אם כל ערכי החיים, ערכי החיים כנראה, לכל שבט יש לו את הערכים שלו, המודגשים יותר, המודגשים פחות, כל ערכי החיים נבלבלו, הפנימיים והחיצוניים, כל צביוניהם של ההרגשות, הלימודים המיוחדים לכל שבט ושבט, המנהגים המיוחדים לכל שבט ושבט והדרכות, שכל אחד מהם במקומו הוא מוסיף תיקון אור וחיים, מתאים עם ערך הנפש השבטית ובונה את עולמו. ומה קורה כשאנחנו לא הולכים על פי זה? הוא לפעמים מאחר וסותר בניין באותו מלופף בסדרים שינה מיננו. אדם שלא הולך על פי השורשיות שלו, עלול להגיע למצב שאם הסדרים האלה לא שייכים לו, אז הוא מאחר וסותר בניין. אנחנו נקרא חלק, לא הכל, מהמאמרי ראייה. חתכתי את זה אולי ברבע, את המאמר הזה. זה מאמר חשוב מאוד למי שלא מכיר. בהמשך הוא אומר שבעתיד, כאילו זה יחזור בעניין של השבטים. כאילו כל אחד יהיה לו את ה... מה, אתה מדבר? על ההורות? על ההמשך של האמר, כן, מה שקראנו לפני כן. כן, נכון. בתוך האחדות, אחרי שקראנו את האחדות בעצם. כן, זאת אומרת, אם דיברנו בתחילת השיעור על העניין של החשיבות של האחדות, אז יהיה אחדות. יהיה אחדות, אבל מעין אורגניזם כזה, כן? לא אחדות ולא אחידות, כמו שהרבה פעמים אומרים. אחידות זה שכולנו אותו דבר, תיבושת אחידה. לעומת זה, האחדות זה מצב שהוא יד, הוא רגל, הוא לב, הוא כל אחד יש לו את התכונות המיוחדות שלו, וכל שבט נותן... ישראל ישוב על מכונו.
כל אחד במקום מוסיף תיקון לרוחים? כן, כן. בדיוק, כל אחד מוסיף לעם ישראל. זה חשוב מאוד בעצם שכל אחד כן ישמור על הנקודה שלו, כי אם הלב יהיה, אם הרגל יחליט שלהיות רגל זה לא כזה חשוב, ויחליט להיות לב, אז לא יודע, אולי זה מה שנקרא טיפול כבר, אני לא... לא יודע. בכל אופן, מאמרי ראייה, זה בעמוד 45 במאמרי ראייה, מי שרוצה רק לקרוא באריכות. סוויסה. שבע. אני אגיד לך לדלג, ובהמשך, תתחיל עכשיו. היה מאמר על שני בתי ישראל. כשאנו באים לעוד התחייה לאומית של קודש, הננו באים להעריך ביותר את שני בתי ישראל היותר גדולים, שחייהם אינם כל כך דפוסיים, כל בית בהגדרתו, פה בארצנו הקדושה, האשכנזים והספרדים. לא צדקו אותם החושבים שבדבר שפתיים והסכמה בעלמא, איננו יכולים להבליע בפעם אחת את כל שינוי הסגנונים שבחיי הקודש של עמנו, שרושמם היותר גדול הוא ניכר למעלה באלה שני הבתים הגדולים, והיסודים בישראל, האשכנזים והספרדים. לא רק מיניות טכניות. דיניות יש להם? דיניות. זה לא רק מחלוקת דינית, אלא? עולמות מלאי חיים, מלאי עוד קודש יש להם, שבדשטושה של צורה אחת מאלה הצורות החטיביות, איננו מאבדים הון גדול, שאפשרנו להשיח את דעתנו מערכו הגדול. אלה השינויים שברוחות החיים, שבהשקפת העולם על פי יסוד תוכן הקודש, המגיעים בפרטי ההלכות והמנהגים, אחוזים הם זה בזה בצורה אורגנית בחיי נשמה. תדעי את הפסקה האחרונה? האחרונה? כן. אין לנו לסתור את יסוד השקפתנו זאת. ממה שאנו רואים חזיונות פרטיים של עמק הפלפול, של עומק הפלפול. סליחה רגע, תקעת את הפסקה לפני. שאנו רואים? לא, כפי, כפי מה שאיננו רואות. כפי מה שאיננו רואות, שמשך הזמן, ההסתגלות היהודית האשכנזית, הצורה אחת, היהדות הספרדית, הצורה השנייה, את הצורות הללו מכריחים לנו לציינן בשמות הצורה הביקורתית והצורה הפלפולית. כן, לכל הרב פה בעצם מחלק, יש את הצורה הפלפולית לאשכנזים בדרכי הלימוד, שזה ככה התכונה שלהם, לעומת... מה זה? הלומדס. הלומדס. לעומת הצורה הביקורתית שהרב... בקרתי, כן. מה, איך הרב מסביר את זה? מה שכתוב. מה זה כתוב? כן. כן. שזה יותר שייך לתכונה הספרדית. כן, אגב, זאת אומרת, גם התכונה הזאת שאנחנו רואים, התכונה הבקרתית, שזה בעצם יותר לקבל את העבר, אנחנו רואים גם שכל מה שאנחנו מדברים פה עכשיו, כל החשיבות של מנהגי אבות, זה יותר שייך לתכונה הספרדית מאשר לתכונה האשכנזית. זאת אומרת, כל הדיבור על... התכונה האשכנזית יותר חותרת לחידוש, לקדימה, לעומת התכונה הספרדית שהיא יותר מקבלת את העבר ומקבלת מהשורשים של העבר קדימה. טוב, אני אקרא את אולי אחד המשפטים האחרונים פה בפסקה האחרונה. אבל ביסוד הדבר ברור שהתכונה הקבועה של הנטייה לסדרנות וביקורת, ביקורת היא תכונה ספרדית, והתכונה לנטייה של עומק הדת וחידוד הפלפול החידוש היא תכונה אשכנזית. טוב, שאלות? אז כאן, עדה? איך אני משכנע על פי זה אדם שמרגיש באמת שהוא מתנכר ממנהגי אבות? כפי שהתחלת את השאלה בתחילת השיעור. איך אני משכנע אותו על פי זה לחזור למנהגי אבות? נראה לי שזה דבר שהרי... זה לא מרגל אחת. התשובה האחרונה היא מדברת על שורשים פנימיים. כל הרעיון הוא שלא צריך לקפות את זה מבחוץ. אתה יכול לעורר מבחוץ, זאת אומרת ככה, אבל אם הוא מרגיש את השייכות לזה, אז זה יצא החוצה. השורש הנשמתי הזה ייקח את זה. אם לא, אולי בהמשך. או שהוא ימשיך בכיוון ההפוך, ובסוף הבניין יהיה אחר פשוט. כן, כן. אני אישית עברתי תהליך ארוך כזה כמו שאמרתי בהתחלה, אני ממש הייתי נגד הסיפור הזה במשך הרבה מהחיים שלי, כל העניין של המנהגי אבות, ובשלב מסוים בחיים זה פשוט כאילו מאוד פרץ החוצה והתעורר. אז אם לא עכשיו, אז אולי עוד כמה שנים, אז... אני חושב שהרון מה שהרב גורן ניסה זאת סידור אחיד, זה הרב בצבא. הרב גורן, נכון. ניסה זאת סידור אחיד, אני חושב חלש.
ועשה סידור אחד לכל החיילים, כאילו, שכולם עשה לה סידור אחד. שהוא היה כמעט כולו אשכנזי, כן? זה לא הלך. גם בא לו מהנטייה של החידוש, האשכנזית, הפכונה האשכנזית. עוד שאלות? טוב, נסכם. אמרנו בעצם שלוש תשובות בעניין הזה. אחד, זה בעצם, על ידי משורת נגיע עבוד, אנחנו מתחברים, אפשר לקרוא לזה החשמל של הר סיני. והתפיסה היא שהתורה היא מהשמיים. התשובה השנייה שאמרנו זה, המנהגי אבות יוצרים אצלנו את השייכות לתורה, למצוות. ככה אבא שלי, ככה סבא שלי התפלל, ככה, זה אצלי בדם, זה אצלי בטבע. התשובה השלישית שאמרנו, שהמנהגים השונים נובעים משורשים נשמתיים. שאם אנחנו שייכים אליהם, זה חשוב מאוד, כי אם לא, אז הוא מאחר וסותר בעניין. תודה רבה. תודה רבה.